אנחנו נלמד היום עניין מספר מלכים ב', פרק ט"ו, ודרך הדבר הזה נרצה אולי להגיע לנושא הרבה יותר רחב ועקרוני. הנביא במלכים ב', פרק ט"ו, עוסק בעזריה בן אמציה מלך יהודה, הידוע יותר בשמו עוזיה. שלוש שמות שונים יש לו בנביא, שם אותו שם, עזריה, עזריהו ועוזיה. עכשיו, בואו נקרא רגע, זה שבעה פסוקים פה במלכים ב', נראה איך אנחנו מבינים פה את הפסוקים, ונמשיך הלאה. בשנת 27 שנה לירובעם מלך ישראל, לא ירובעם בנבד, זה ירובעם השני, מלך עזריה בן אמציה מלך יהודה. בן 16 שנה היה במולכו, ו52 שנה מלך בירושלים, כתקופה ללא ספק ארוכה מאוד, ושם אמו יחליהו מירושלים. ויעשה ישר בעיני אדוני ככל אשר עשה אמציהו אביו, רק הבמות לא סרו, הודעה מזבחים וכתרים בבמות. אז אם עד הפסוק הזה, ארבעת הפסוקים הראשונים, אם אנחנו צריכים להגדיר את עוזיה המלך, או עזריה המלך, איזה כותרת הייתם נותנים למלך הזה? צדיק. הוא מלך צדיק, אמנם הוא לא הסיר את הבמות, אבל זה לצערנו דבר שפסע כמעט בכל המלכים, ויחסית למלכים שעובדה עוד עזרה וכיוצא בזה, דובר פה בדמות מאוד מאוד מרשימה וחיובית. פסוק ה'. במות זה לא עבודה זרה. לא. פסוק ה', אבל זה איסור תורה. כן. פסוק ה', וינגע אדוני את המלך, ויהי מצורע עד יום מותו, וישב בבית החופשית, ויותם בן המלך על הבית שופט את הארץ. חז"ל מלמדים אותנו, מה שלא כתוב פה בפירוש, שהמלך נצטרע במשך 26 שנים. מתוך 52 שנות מלכותו, 26 שנים הוא היה מצורע. והוא יושב בבית החופשית, כאשר לרוב השיטות, בית החופשית זה בית הקברות. כלומר, הוא צריך לצאת מהעיר. ירושלים היא עיר מוקפת חומה, ואסור שם להושיב מצורעים. אז הוא יושב בבית הקברות, שם כולם חופשיים מכל דבר. או הסבר שני שיש, מה זה בית החופשית? הוא חופשי מאחריות. כן, הוא לא עושה כלום, הבן שלו מנהל את הכל. בסוגריים, מילה אחת רק על יותם, למרות שזה עדיין לא מענייננו, יותם הבן של עוזיה, איפה אנחנו פוגשים אותו בחז"ל? רבי שמעון בר יוחאי אומר, יכול אני ואלעזר בני לפתור את כל העולם מן הדין. ואם יותם בן עוזיה איתנו, אנחנו יכולים לפתור את העולם מבריאתו עד סופו. מעניין, החברותה שהוא לוקח איתו, יותם בן עוזיה. חז"ל אומרים, מה הייתה המעלה הכי גדולה של יותם? הענווה והצניעות. האדם שהכי הכי קשה לו להיות צנוע, זה מלך. חז"ל אומרים דין, שכאשר אדם עומד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, תפילת 18, אז הוא צריך לכרוע ארבע פעמים, להזכיר לעצמו לפני מי הוא מתכופף. אבל אם הוא כהן גדול, אז הוא קורע בכל ברכה וברכה, 19 פעמים. ואם הוא מלך, אז הוא קורע בפעם הראשונה, ולא מרים את הראש עד הסוף. למה? כי מלך צריך 3 פעמים ביום להוריד את הראש ולזכור מישהו מעליי. ועד כדי כך, שכשיעקב אבינו, לפני פטירתו, נותן שבח לקדוש ברוך הוא, משתחווה על ראש המיטה. למה? אז רש"י שם מביא דברי חז"ל, שראה מיטתו שלמה, שכל בניו צדיקים, שיוסף מלך ובכל זאת צדיק. אז רואים שזה לא כל כך פשוט להיות מלך ולהיות צדיק. יותם הוא מלך, 26 שנים הוא מלך, הוא מולך. הסיכוי שאבא שלו פתאום מתרפא מצרעתו, בוא נאמר בעדינות, נו, לא עומד לקרות. אבא שלו כבר לא מעורה בתככים המדיניים, בצרכים הפוליטיים, בעניינים הביטחוניים, כלום, הוא כבר פסה. הוא המלך. חז"ל אומרים שכל דבר הוא היה אומר, אתייעץ עם אבי. כך אבא אמר לעשות, למרות שזה לא נכון.
אבא שלו יושב, אבא שלו יושב בבית החופשית, אבא שלו לא יעשה כלום. אבל הוא היה תולה את כל ההצלחות, הוא היה בא לגזור את החוט מפתיחת המתנס החדש או הכביש החדש, אז זה אומר, מורבי שולח את ברכותיו, אנחנו מודים לו על כל התכנון ומחשבה והעמל, את הכל הוא היה מנחס לאביו. והצניעות הזאת, היא שעמדה לו, שאומר בשמו ביוחאי, אם הוא איתנו, אפשר לפתור את העולם מן הדין, לתחילתו עד סופו. זה, אנחנו עומדים קצת לפני יום הדין, אם אדם מחפש משהו, הצניעות, זה, לא יודע אם זה קל לעשות את זה, אבל זה ודאי מדרגה חשובה. אבל מה שכתוב פה זה דבר מאוד מאוד מוזר. עוזיהו מלך צדיק, לכאורה, ולפתע הוא מקבל עונש כזה נורא, והנהגה אדוני את המלך והיא מצורה עד יום אותו. אין פה שום ציון של למה זה קורה לו. עכשיו, אני מניח שאתם יודעים את הסוד, שבדברי הימים כתוב בפירוש למה זה קרה לו, וזה רק מעצים את השאלה. אם ספר מלכים בא לטפל בכבודם של מלכי יהודה, הוא לא רוצה לציין את הפשלות שלהם, אז למה הוא מציין שהוא היה מצורע? אם אתה כבר מספר שהקדוש ברוך הוא ניגע אותו, וזו אמירה, לא כתוב ויהי מצורע, אלא ויהי נגע השם, כן, הקדוש ברוך הוא גרם לו, הניש אותו. אז ספר לנו למה, שתף אותנו. מה אפשר לומר? הוא שמח על זה שאיפה תראה? בספר דברי הימים, אבל מה לעשות שזה לא נכתב יחד, דברי הימים נכתב קצת אחרי. אתה לא יכול לבנות על זה שבעתיד מישהו יכתוב ספר, ואם הוא לא יכתוב אותו, אז מה יקרה? אתה צריך להיות כהן ארץ, אתה צריך להיות שלם עם עצמך, לתת לי את כל המידע. אני יודע שיש בזה כמה גישות. כשלומדים את ספר מלכים, ומשווים לדברי הימים, האם צריך ללמוד אחד מהשני, צריך ללמוד כל ספר בפני עצמו, האם אפשר ללמוד דווקא דברים מזה שהחליטו כן להביא, לא להביא, להשמיט, להוסיף. אני חושב שבמקרה שלנו יש לזה סיבות קצת שונות. בואו נתבונן יחד בדברי הימים, בעוזיה, אז אולי נוכל להבין יותר טוב מה קורה פה. הפסוקים שלנו בדברי הימים ב' בפרק חבב. פסוק ג', יש פה שני פסוקים לפני שהם חשובים, אבל אנחנו קצת מזדרזים בזמן, אז אני קופץ רגע קדימה. בן 16 שנה עוזיה במולכו, ו-52 שנה מלך בירושלים, בשם אמו יחליה מן ירושלים. ויעשה ישר בעיני אדוני ככל שעשה אמציהו אביו. עד כאן זה זהה. עכשיו מתחיל להתווסף לנו מידע מאוד מאוד חשוב. ויהי לדרוש אלוהים, בימי זכריהו המבין בראות האלוהים. כלומר, עוזיה נצמד לנביא, לזכריה. והוא שואל אותו, והוא אומר לו מה לעשות, והוא נצמד לדבריו. ובימי דורשו את אדוני, הצליחו האלוהים. זה נשמע פנטסטי, אבל יש פה רמז בתוך הטקסט. בימי דורשו, הוא הצליח. אז אתה כבר לומד שעוד רגע יגיעו הימים שהוא הפסיק לדרוש אלוקים. אוקיי, בואו נראה. ויצא וילחם בפלישתים, ויפרוץ את חומת גת ואת חומת יבנה ואת חומת אשדוד, ויבנה ערים באשדוד ובפלישתים. צריך פה להשלים קצת מידע. אמציה, אביו של עוזיה, התגרה במלך ישראל, בלי שום סיבה. הוא פנה אל יואש, אמר לו בואו נלחם. ויואש מנסה להוריד אותו מהעץ. אמנם הייתה איזושהי פגיעה של חיילי יואש שהיו מתוסכלים מזה שהזמינו אותם ללחם ובסוף שלחו אותם הביתה, אבל זה עדיין לא הצדיק מלחמה. ויואש אומר לו, בוא תימנע, והוא לא מסכים, והוא יוצא לקרב והוא מפסיד. ויואש נכנס לירושלים והוא פורץ את חומת ירושלים. מה שמבטא שעכשיו כבר אין לך הגנה ואין לך עצמאות ואין לך כלום. עוזיה מגיע למצב שלא רק מי שנראה עוד רגע הוא בונה את חומות ירושלים, אלא הוא פורץ את חומות גת ואת חומות אשדוד ואת חומות יבני. בצל פלישתים, זה לא הישראל. נכון, אז אולי אפילו יותר מרשים. אפילו שיר מפורסם על זה. עוד רגע נגיע לשיר.
מיד נפגוש את המילים. ויעזרו האלוהים על פלישתים ועל הערבים היושבים בגור בעל והמעונים. והמעונים כנראה הכוונה היא לעמונים. אז שימו לב, הוא... מאיפה זה בא? בדואים. כן, אבל... זה חדש יחסית. כן. יש ארצות ערב. בתנ"ך, בנביא? בתנ"ך? יכול להיות, אני לא... רשום ערבים בתנ"ך. כן, גשם ערבי נדמה לי. כן, אבל זה מעזרא ונחמיה. וכולנו יודעים שערבים זה פיקציה. זה לא אמיתי. זה באינטרנט, ערב. אז מה, אז כל הערבים יפסיקו להקשיב לשיעורים? בסדר, אוקיי. גם עם זה נסתדר. אם במקרה זה באמת יעלה לאינטרנט ומישהו יעשה מזה בלגן, אז זה הפרסומת הכי טובה שאפשר לבקש לשיעורים. אבל אז כדאי קודם לשים פרסומות באתר, שכבר יצא לך איזה רווח כלכלי מזה. ויתנו העמונים מנחה לעוזיהו. כלומר, הם כפופים להעלות לו מס. וילך שמו עד לבוא מצרים, כי החזיק עד למעלה. ביטוי מאוד מאוד נדיר. החזיק עד למעלה, כלומר, עלה על הגובה, כאילו. ביטוי של עוצמה והצלחה. עכשיו תראו, לפני שאנחנו ממשיכים, אז את מה הוא כבש? הוא כבש את הפלישתים. איפה הפלישתים יושבים? מישור החוף. הוא מכה את העמונים. איפה העמונים יושבים? במזרח, בירדן מזרחה. הערבים כנראה יושבים בדרום. ברור, את כל הכיוונים הוא מכה. מלך עם עוצמה צבאית אדירה. אם זה נכון, אז פסוק ט' הוא אחד הפסוקים הקשים ביותר. ויבן עוזיהו מגדלים בירושלים על שער הפינה ועל שער הגיא ועל המקצוע ויחזקם. ויבן מגדלים במדבר ויחצוב בורות רבים כי מקנה רב היה לו ובשפלה ובמישור עיקרים וחורמים בהרים ובכרמל כי אוהב אדמה היה. למה אני אומר שהפסוק הזה הוא פסוק קשה? בדיוק. למה אתה כל כך עסוק במגננה כשאתה מלך שכובש וממשיך? אבל טוב, יש פה ככה פירוט מאוד מאוד יפה של עוצמה ושל יכולת, אבל יש פה גם דבר מעניין. באמצע התיאור הצבאי יש תיאור נוסף. ויבן מגדלים במדבר. למה בן אדם בונה מגדלים במדבר? מגדלי שמירה כאלה במדבר. פילוסבוקים. בוא למקום אולי, לא? אוקיי. בוא נראה עוד קצת. ויחצוב בורות רבים, זה ללא ספק בורות של מים. כי מקנה רב היה לו. ובשפלה ובמישור, עיקרים וחורמים, בהרים ובכרמל, כי אוהב אדמה היה. באמצע התיאור הביטחוני, יש פה איזו קפיצה לנכסים הכלכליים של... זה אריק שרון עם החווה. זה החוות של עוזיהו. מאוד מעניין הדבר הזה. להתיישב במקום זה הדבר כביטחוני שיכול להיות. אולי זה חלק מהחוזק שלו, שהיה לו זמן בכלל להתעסק בכל ה... אוקיי, בואו נמשיך עוד קצת. ואילו עוזיהו חי, עושה מלחמה, יוצא צבא לגדוד במספר פקודתם, ביד יהיה לסופר ומעשיה השוטר, על יד חנניה ומשרי המלך, וכאן יש פירוט של הצבא, יש לו פה 300,000 ועוד ועוד ועוד, ויחן, פסוק י' ד', ויחן להם עוזיהו לכל הצבא מגינים ורמחים וכובעים ושריונות וקשתות ולאבני קלעים. מה אתם מבינים? מה זה אבני קלעים? בליסטראות. אחרי תראו את פסוק תדבב. ויעס בירושלים חשבונות. מחשבת חושב להיות על המגדלים ועל הפינות, לירוא בחיצים ובאבנים גדולות. ויצא שמו עד למרחוק כי יפלי להיעזר עד כי חזק. כלומר, הוא בונה איזה נשק שנקרא חשבונות. והוא מעבר לאבני בליסטראות. זה איזה חידוש שלו. של פעם. אוקיי. בואו נראה עוד קצת. אנחנו נחזור לפסוקים האלה, אבל בינתיים. ובחזקתו גבה ליבו עד להשחית. לפתע הוא כנראה מנחס את כל העוצמה הזאת למי? לעצמו. וימעול באדוני אלוהיו. ויבוא אליך לאדוני להקטיר על מזבח הקטורת. מעניין? אם היו מספרים לי שמלך ישראל בא להקטיר קטורת,
זה לפי הדין? לא. הכהנים מקטרים קטורת. אבל האם אפשר לקרוא לזה למעול מעל בהשם? האם אפשר לקרוא לזה מרד בקדוש ברוך הוא? בטכניקה, כן. אתה עושה נגד ציווי השם. ברור מראה כהנים, אבל סוף מה אני עושה? אני רוצה להקטיר קטורת. אבא של מה הוא מקטיר? להשם. אין ספק. ויבוא אליך אל אדוני להקטיר המסבר הקטורת. נקרא עוד קצת. נכון, עוד טיפה. ויבוא אחריו עזריהו הכהן ואימו כהנים לאדוני 80 בני חיל. למה הם בני חיל? הם צריכים להיות אנשים עם הרבה הרבה עוצמה, כי הם הולכים להטיח דברים קשים במלך. ויעמדו על עוזיהו המלך ואמרו לו, לא לך עוזיהו להקטיר לאדוני, כי לכהנים בני אהרון המקודשים להקטיר. הם לא אומרים לו, מה אתה בא להקריב עבודה זרה פה במקדש? ברור להם שהוא בא להקריב להשם. אבל לא, אבל זה לא התפקיד שלך. צא מן המקדש, כי מעלת, ולא לך לכבוד מאדוני אלוהים. אתה מחפש כבוד מהקדוש ברוך הוא, זה לא יביא לך. ויזעף עוזיהו, ובידו מקטרת להקטיר. מה אכפת לנו שבידו מקטרת להקטיר? המלבים אומר שהוא לקח את המקטרת הזאת, והוא בא להקוט אותה בזה. ובזעפו עם הכהנים, והצרת זרחה במצחו לפני הכהנים בבית אדוני, מעל למזבח הקטורת. במקום מה קורה לו? הוא מצטרע. עכשיו בואו נתאר את הסיטואציה. עמדו פה כמה כהנים, רבו עם המלך, הוכיחו אותו בדברים קשים, המלך בא להגיב בצורה חריפה, ופתאום הוא קיבל צרעת. איך לדעתכם יגיב המלך? איך יגיבו הכהנים? תדענו. מה? תדענו. אולי יעשו לו ככה אפילו. מגיע לך. יבוזו לו. איך יגיב המלך? המלך או שהוא יהיה עוד יותר עצבני וינסה לפגוע בהם, או שיוריד את הראש בין הרגליים וילך. עכשיו תראו את התגובה, מאוד מעניין. ויפן אליו עזריהו כהן הראש וכל הכהנים, והנה הוא מצורע במצחו. ויבהילוהו משם. הריצו אותו, את המצורע, עצם בית השם. וגם הוא נדחף לצאת כניגוע אדוני. יש פה איזה בהילות לצאת. אפשר לומר באמת, כי הוא מצורע. אבל בואו נמשיך עוד קצת. ויהי עוזיהו המלך מצורע עד יום מותו, וישב בית החופשית מצורע, כי נגזר מבית אדוני. ויותם בנו על בית המלך שופט את עם הארץ. ביטוי חזק, נגזר מבית אדוני. נגזר. עוד חריף. טוב. אני רק רוצה להעיר הערה אחת, שהיא שוזרת פה בכמה דברים. יש פה איזו סתירה פנימית בעוזיה. הוא מלך עם הרבה עוצמה צבאית. הוא כובש, הוא משתלט, הוא מתרחב. והוא כל הזמן עסוק בלמגן את עצמו לדעת. הוא בונה את החומה, הוא מוסיף למגדלים, אבל שימו לב, הנשק הכי חזק שלו, חשבונות, שיורה את הדברים הכי חזקים, הכי רחוק, הכי טוב, איפה הוא שם אותו? על מגדלי ירושלים. הנשק ההתקפי הזה הופך להיות נשק הגנתי. הוא משקיע המון בהגנה. מה יש לו למלך הזה? שהוא משקיע כל כך הרבה בהגנה. יש פרט אחד נוסף שחייבים להוסיף פה. קרה עוד דבר אחד, ולפי התיאור של חז"ל, זה קורה בדיוק ביום, לא רק ביום, אלא ברגע שעוזיהו נצטרה. בואו נפתח רגע, ברשותכם, בעמוס. אז רשע למה? פרק א', פסוק א'. אני קורא לכם את הפסוק. דברי עמוס, אשר היה בנוקדים מתקוע, אשר חזה על ישראל בימי עוזיהו מלך יהודה, ובימי ירובעם בן יואש מלך ישראל, שנתיים לפני הרעש. הנון צדיק של עמוס, הוא היה איזה רעידת אדמה, היה איזה רעש. אוקיי. גם אצל ישעיהו. פרק א', פסוק א'. עכשיו, קצת עוד מעט נגיע לישעיהו. בואו נקפוץ רגע לזכריה. זכריה זה קצת אחרי עמוס. זה עדיין בתרי עשר, זה בסוף תרי עשר. בפרק י' ד'. תנ"ך מסומן. תנ"ך מורשה.
פרק י' ד', זה ממש סוף תרי עשר. פסוק ד', אולי פסוק ג' נתחיל, בסדר? ויצא אדוני ונלחם בגויים ההם כיום ילחמו ביום קרב. ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם. ונבקע הר הזיתים מחציו מזרחה והיה מגה גדולה מאוד. ומש חצי הר צפונה וחציו נגבה. יש פה נבואה עתידית. התזמון שלה, אם תסתכלו בפסוק א', הנה יום בא לאדוני וחולק שללך בקרבך. ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. כן, זה ממש נבואה לעתיד לבוא ש... אנחנו מצפים לו, מייחלים לה, ואז מה יקרה? קדוש ברוך הוא יעמוד על הר הזיתים, והכל יבקע לשניים. עכשיו שימו לב טוב טוב לפסוק ה'. מה קורה כשההר נבקע לשניים? ונסתם גהרי, כי יגיע גהרים אל עצל. ונסתם, כאשר נסתם מפני הרעש, בימי עוזיה מלך יהודה. כלומר, אתם יודעים איזה בעלה תהיה? כמו הבעלה שהייתה בימי עוזיהו מלך יהודה. כלומר, יש פה איזה נונצדי כזה, תיאור זמן, שהוא, רק שתבינו, הוא 250 שנה אחרי. זכריה מתנבא בימי דריווש. 250 שנה אחרי עוזיה. עוד כשרוצים לתאר רעידת אדמה משמעותית, מזכירים את הרעש, אתם זוכרים איך ברחתם? מי זוכר? לפני 250 שנה. לא, זוכרים. זה סיפורים שעד היום חיים עליהם. כלומר, הייתה פה רעידת אדמה מאוד מאוד משמעותית. מה יש ברעידת האדמה הזאת? מה קרה? למה היא באה? אז להשלים את התמונה, אנחנו יודעים ש... כמו אתכם שבסדר עולם כתוב, שרעידת האדמה הזאת קרתה ביום, ברגע שבו הוא הצטרה. אבל בואו נראה עוד מקור אחד, כמו שהזכיר נכון. ונסתכל, זה לא מצחיק, אני חושב שזה ההסבר באמת. ונסתכל בנבואת ישעיה. ישעיה זה כבר מיד אחרי מלאכים, אז לא צריך להתבלבל. פרק ו'. פרק ו', פסוק א', בשנת מות המלך עוזיהו. עכשיו אני חייב... התייחסות קטנה. זה הנבואה הראשונה למעשה. נכון. זאת נבואת ההכתרה של... הקדשה של ישעיה. זאת אומרת בעצם הנבואה הראשונה שלו. ולכן אני קופץ רגע לישעיה א', פסוק א'. חזון ישעיהו בן אמוץ שחזה על יהודה וירושלים בימי עוזיהו. יותם, אחזי חזקיהו מלכי יהודה. אז הוא ניבא בימי עוזיהו. אבל כשהנבואה הראשונה שלו כתוב בשנת מות המלך עוזיהו, אז יכולה באותה שנה הוא מת, אז הוא לא הספיק הרבה לנבא. חזל אומרים שהוא בכלל לא מת. אלא מה קרה לו? הוא נצטרע. ומצורה חשוב כמת. בעצם עברו 26 שנים, ועכשיו זה 26 שנים הבאות שלו. בואו נראה את הנבואה. בשנת מות המלך עוזיהו והראה את אדוני יושב על כיסא רם ונישא, ושוליו מלאים את ההיכל. אז הקדוש ברוך הוא נמצא בהיכל, שההיכל הזה הוא כנגד איזה היכל? כן? בית המקדש של מעלה, כנגד בית המקדש של מטה. שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד, בשתיים יחסה פניו, שתיים יחסה רגליו, שתיים יעופף. וקרה, עכשיו אני רוצה שתפתחו אוזן טוב טוב, אני מצטט לכם עכשיו רעיון יפיפה, של הרב יגאל אריאל. וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 נכון? זה ממש מצלצל באוזן כמו, ותמה, תמה יקרא. של מצורה. של מצורה. הפסוק הבא, וינועו, אמות הסיפים מכל הקורא. מה זה בינו אמות הסיפים? רעידת אדמה. יש פה ממש הקבלה. איך מרגיש ישעיה? הוא מפרש את התומעה של המלך לא כבעיה פרטית שלו. ואומר, אוי לי כי נדמתי כי איש תמי שפתיים אנוכי, ובתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב. הוא מבין
שטומאת המלך, הצרעת שמופיעה אצל המלך, היא ביטוי לבעייתיות אצל כל העם. אז עכשיו אנחנו יודעים קצת יותר. אנחנו יודעים שעוזיה רצה להקטיר קטורת, אנחנו יודעים שברגע שהוא רוצה להקטיר קטורת הוא הצטרע. אני חייב לומר שאנחנו, לדעתי, עדיין לא מבינים כל כך למה. אוקיי, הוא עשה לב, אבל האם זה מצדיק צרעת? ומיד באותו רגע רעידת אדמה, וזו אולי התעלומה הכי מוזרה. מה יש ברעידת האדמה הזאת? אני מציע שנחזור רגע למלכים, לדברי הימים ב', ונקרא שוב את הפסוקים שם. אני אגיד את הגאווה שלו, שגאווה ליבו, שם פרק לו את כל המגדלים. אז אתה אומר, זה הוריד לו... אתה אומר, זה הוריד את המגדלים. אני רוצה להציע בכיוון הזה וקצת מעבר. אני חושב שזה שזה קרה לו, זה הצילות מחד גדול יותר. יכול להיות. זה לא הקרבה. בואו תראו. פרק חוו, דברי ימים ב', פרק חוו, וברשותכם אני חוזר ככה לפחות לפסוק ת'. ואיבן עוזיהו מגדלים בירושלים, על שער הפינה ועל שער הגיא ועל המקצוע, ויחזקם. למה בן אדם צריך כל כך לחזק, להתמגן, שהוא צריך להיות עסוק והחוצה. הלאה. ואיבן מגדלים במדבר, ויחצוב בורות רבים, כי מקנה רב היה לו, ובשפלה ובמישור. למה? למה למלך הזה יש מקנה רב כל כך, שכנראה אף פעם לא היה לפניו, כי נאלצים לחצוב בורות מים בכמויות שאף פעם לא היו? הרי אם אתה חוצב בור פעם, אז הוא נמצא. אתה לא צריך שלחדש אותו כל פעם. אז עוזיה הגיע למצב שהוא זקוק למים בכמויות שאף פעם לא היו, לא בימי דוד ולא בימי שלמה. הוא קיבל מלכה מכל מי שהוא כבש. אז כן. יש לו כמויות צאן אדירות. למה המלך הזה מפתח עדרי צאן כל כך גדולים? זה לא נגמר בזה. ויחצוב בורות רבים כי מקנה רב היה לו, ובשפלה ובמישור, עיקרים וחורמים בערים ובכרמל, כי אוהב אדמה היה. הוא גם דואג שיהיו לו חוות חקלאיות. עכשיו, זה לא נשמע כמו אחוזה פה ואחוזה שם. זה תיאור, אם זה צון ואם זה זה. הוא בונה מחסני מזון. עוזיהו הוא אדם עם פחד תמידי שאולי משהו לא יחזיק מעמד. אולי פתאום יהיה בצורת. אולי פתאום יבואו אויבים. אולי יהיה חסר מים או צון. או... אז אני מאבטח את עצמי. אני לא מוכן שיפתיע אותי. אני רוצה לשלוט במצב. אני מתמגן, אני עושה, אני הולך קדימה. חז"ל אומרים על המילים, כי אוהב אדמה היה, בתנחומה, גם ברבה, תנחומה זה קצת יותר מפורט, כתוב שיהיו שלושה שהם אוהבי אדמה. קין. נוח. נוח. ו... עוזיה, ושלושתם יצאו לא טוב. עכשיו תראו, אני רוצה להקביל רגע את קין. קין, איש אדמה, כך כתוב עליו. מה קין רוצה בזה שעובד את האדמה? הוא לא מוכן להיות כמו הבל. הבל לקח צון. כשאתה הולך עם צון, אתה לא יכול להיות קשור למקום אחד. אתה צריך לנדוד איפה שיש מראה, איפה שיש מים. אתה לא יכול לבנות לעצמך יציבות. אתה כל הזמן תלוש. קין רוצה יציבות. קניתי איש את השם. קין רוצה להרגיש שהוא פה ויש לו קניין ויש לו יציבות ויש לו ביטחון. מה הסוף של קין? נע ונד יהיה בארץ. חז"ל אומרים שהמגדל כלב רע בתוך ביתו מסלק שכינה מישראל. אחד ההסברים מביא המהרש"א, אדם מגדל כלב רע, אז איפה הוא קושר אותו? בפתח הבית, ליד המזוזה. מה כתוב במזוזה? שדי, שומר דלתות ישראל. מי? הקדוש ברוך הוא. ומה הוא אומר? מי שומר? הכלב. אז הוא סילק את השכינה, הוא שם חס וחלילה את הכלב במקום. מה הכוונה? האם זה הגיוני לנעול דלת כשאתה הולך לישון? האם זה נכון לא להסתפק בדלת רגילה, אלא שים לדלת? או בריח, אני לא עושה פרסומת לאף אחד. מה הנקודה? התשובה היא שאדם צריך לחיות חיים נורמטיביים. יש רמת ביטחון מסוימת שכל מיני אדם מסכימים עליה,
שהיא נורמלית, צריך לעשות אותה. אבל אדם שלא סומך על הקדוש ברוך הוא בשום דבר, הוא חי בחרדה מתמדת. כשהבן שלו יוצא לגן השעשועים, הוא שם לו כסדה, וספוגים על כל הגוף, והוא לוקח איתו פלסטרים, ופדין, ותחבושות, וטלפון זמין כבר כתב 101, והוא בלחץ מתמיד, ומה יקרה ואיך יהיה, ובדיקות תקופתיות, וכל דבר, כי כל רגע יכול להיות אסון. סיפר לי פעם, יהודי, יש לו בן אחד, רק בן אור. הוא אומר, תשמע, אני לא רוצה לעבוד ילדים בעולם. תראה לו למה. הוא אומר לי, כי אני ואשתי כל כך חיים בפחד, מה יקרה לילד, ואיזה בעיות, ויכולים שיציקו לו בכיתה, ויכול להיות חולה, איך אני אביא עוד ילדים? איך נחיה עם זה? כשאין ביטחון בקדוש ברוך הוא, אז החיים הם לא חיים. אדם יכול, כולם שמים פלדלת, שים פלדלת. אבל אם לא הסתבכת עם העולם התחתון, ואתה לא איזה מולטי מיליונר, אבל אתה שם פלדלת, ומצלמות, וגם גנרטור למצלמות החילופיות, במקרה שינתקו, ואני יודע, מוקשים קטנים, וארבעה כלבים, ושתי חברות שמירדה במקביל, כי אם אחת לא תעבוד, השנייה תעשה, ועוד דברים שאני אפילו לא יודע להגיד מה הם, חוץ מהמלזלת, שהם מופיעים לך קבוע, ואתה משלם לאנשי מידע, שאם מישהו מחפש אותך, את רעתך. אז אתה מסלק שכינה מישראל. אתה שוכח שיש הקדוש ברוך הוא, וזה החטא של עוזיהו. הכל עוד הוא הלך עם הקדוש ברוך הוא, קודם הוא נתן לו עוצמה. אבל עוזיהו לא משייך את העוצמה הזאת לקדוש ברוך הוא, אז הוא כל הזמן מפחד. ומה יקרה אם זה לא יקרה? מה יקרה אם יבוא לתקוף אותי? אז הוא צריך למגן את ירושלים, והוא צריך לבנות לחומת העיר מגדלים, מה שלא היה פעם, והוא צריך על המגדלים לשים חשבונות. הוא הופך את הנשק ההתקפי להגנתי, כי מה יקרה ומה יקרה? והוא צריך לחפור בורות רבים, שיהיה הרבה מים, והרבה צון, והרבה חקלאות, כי אולי יהיה חסר, כי מה, אני רוצה יציבות, רוצה ביטחון, לא רוצה שיפציעו אותי משום דבר. ואז הוא מגיע לשיא. הוא הולך לכתיר כתורת. הרמב״ם, שהוא מתאר איך התחילה עבודה זרה, אז הוא אומר שאנשים טעו לחשוב, שאם הם יעבדו את הצורות, כל מיני גרמי שמיים או מלאכים, אז הם יעזרו להם, ואם תפעל כך וכך, אז זה יוריד לך שפע. כלומר, בני האדם החליטו שהם צריכים לרתום את הכוחות הרוחניים לשימושם. אז מעכשיו לא אני מבטל את עצמי מפני הקדוש ברוך הוא, אלא אני במרכז, והקדוש ברוך הוא חס וחלילה עובד אצלי. וזה בדיוק מה שעוזיהו עושה. בחיפושים אחרי יציבות וביטחון, הוא מחליט להקטיר כתורת. כתורת, כתרה זה קשר. הוא רוצה לקשור את הקדוש ברוך הוא. לא להתקשר אל הקדוש ברוך הוא, לא להבין מה בורא עולם רוצה ממני ולבטל את עצמי, אלא לי את תעודת ביטחון, הקדוש ברוך הוא יעבוד אצלי. אתם מכירים את הבחור הזה שנוסע בשבת, כשהוא מגיע עם האוטו, אז הוא יוצא, הוא חכה לראות שהרב סיים את התפילה, שם את הכיפה, נכנס, שם לו 5,000 דולר או 50,000 דולר, אומר לו, כבוד הרב, תדאג שהעסקים שלי יעבדו טוב, כן? אני משלם 10,000 דולר לעורך דין, 100,000 דולר לרופא, 50,000 דולר לרב, שכל אחד יקמבן אותי מהכיוון שלו, אני רוצה להיות מסודר, אני רוצה להרגיש בטוח. ואם יגידו לי שיש עוד איזה בבא פה, או מקובל שם, אין לי בעיה, אני בא לכולם. העיקר מה? אני סגור. שאף אחד לא יפתיע אותי. הקדוש ברוך הוא עובד אצלי. אני לא בא לרב או למקובל בשביל להגיד לי מה אני צריך לשפר במידות, בעבודת השם, בתפילה, בלימוד, מה פתאום? אני זה אני. אתה מקבל כסף, אתה תעבוד בשבילי עכשיו. תפתור לי את הבעיות. בא עוזיה ואומר, אני אקטיר כתורת. אני אדאג להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, אבל חיבור שהוא מחובר אליי, לא אני מחובר אליו. והתשובה של הקדוש ברוך הוא זה רעידת אדמה. טוטלית. שעושה כזה רעש, שיזכרו את זה גם עוד 250 שנה. ואין שום יציבות ושום ביטחון. ואתה יודע מה? התמגנת, עשית הכל. איפה אתה תשב? בחוץ. בחוץ לחומה. לא תהיה לך ברירה. אתה מצורע. צא בבקשה החוצה. אתה האדם היחיד שלא ממוגן בכל ירושלים. כלומר, כל ההשתדלויות שלך הן חסרות משמעות אם אתה לא עובד עם הקדוש ברוך הוא. בראש השנה יש לנו 10 ימי תשובה. יומיים
ראשונים, אנחנו לא חוזרים בתשובה. אנחנו לא מתוודים על חטאים, אנחנו לא מקבלים, לא כתוב שום תיקון, שום, כלום. יש פיוטים קצת, אבל בנוסח התפילה, כלום. מה אנחנו מתעסקים יומיים? יומיים אנחנו מזכירים לעצמנו בעצם שאנחנו לא המרכז. כי גם כשאני אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני. כל הזמן אני המרכז. אפילו בוידוי על חטאים אני המרכז. אני רוצה להיות יותר טוב, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות ירא שמיים, אני רוצה שהילדים שלי יהיו צדיקים. אני. אז בימים הראשונים אני אומר, רגע, זה לא אני בכלל. עזוב אותי, עזוב מה מצבי רוחני, עזוב הכל. מלוך על כל העולם כולו בכבודך. אתה המרכז. אתה העיקר. וכשאני מפנים את זה ומבין את זה, אז אני יכול להתחיל לעבוד. כשאני באמת מפנים שהקדוש ברוך הוא זה העיקר, ותפקידי זה לבטל את עצמי ולעשות את רצונו. לא בשבילי, לא לכבודי, אלא בשבילו, לכבודו, או שהוא זקוק לזה, אבל זה רצונו, וזו תביעתו. אחרי זה אפשר להתחיל לדבר על חזרה בתשובה, על עשייה, על הכל. עוזיה רצה יציבות בחיים. אז אומר לקדוש ברוך הוא, בוא, תעבוד אצלי. אנחנו אומרים, רגע, החיים שלי הם לא מה שחשוב פה בכלל. אני שם הכל בצד. אתה החשוב. המלאכת השם זה החשוב. מכאן ואילך בואו נתקדם. בעזרת השם שנזכה להתכונן כראוי לראש השנה, חיים טובים ולשלום.